פרק מספר 15 במסע שלי עם ביתר ירושלים יוצא לדרך. חברים יקרים, אני ממש אשמח אם תשתפו את הסרטון, תעשו לייק, תירשמו לערוץ, כל מי שכאן, אתם לא יודעים כמה זה יעזור לי, אני כרגע 962 מנויים, בואו כבר נגיע לאלף, יאללה, אני סומך עליכם ומאמין בכם. בפרקים הקודמים עם ביתר ירושלים העלינו את הרמה לרמה הכי קשה, ואנחנו באמת חווים את הקושי להגיע למצבים ולכבוש. אני רוצה הפרק הזה להמשיך לנצח, לחזור לנצח בעצם, לחזור למומנטום החיובי שלנו. זה המטרה שלי בפרק הזה, להביא שתי ניצחונות לפחות. בואו נעשה את זה, בואו נחזיר את החלק ההתקפי. בנוסף חברים, מי שעדיין לא הגיב במסע של נתן גולשן, לאיזה קבוצה לעבור, זה הזמן, לכו לסרטון. את המשחק הראשון של היום אנחנו נעשה נגד בני יהודה, אני באמת רוצה לנצח את המשחק הזה, להתחיל בטוב את הפרק הזה, להמשיך לנצח כמו שצריך ולעשות מה שצריך. אני מאמין בשחקנים, בואו נעשה את זה, כולם בתגובות, יאללה ביתר. דקה 14, תמיר עדי עם הכדור, נותן את זה למתאו סיניו, מסתובב יפה, נותן את זה למנור. מנור, שולח שם את מגבו באגף, מאוד מסוכן משם, מגבו עם המהירות והכוח, מרים את זה, אין שם אף אחד שיגיע לזה, אבל זה עדיין לא נגמר. קונסטנטין, נותן את זה למתאו סיניו, מה הוא עושה? יופי של כדור ליאנקוביץ', יאנקוביץ', עם ההטייה, מסתובב יפה מאוד, אבל סטאפ פיניש במקום והוא מאבד את זה. עכשיו יאנקוביץ', למיכאל אוחנה, דקה 32, מתאו סיניו, נותן שם לשוע, לא טוב, וואו איזה טעות, שוע, לא מצליח להשתלט על זה, אבל איזה טעות של בני יהודה, חייבים לנצל דברים כאלה, וואו. עכשיו מתאו סיניו עם הכדור, כמה פעמים אומרים את השם שלו במשחק, הוא בכל מקום, מתאו סיניו דוהר לבד, מסובב את הכדור הזה, איזו בעיטה רעה, אבל זו הזדמנות. אנחנו מתקרבים לשריקת הסיום, מתאו סיניו נותן את זה לירדן שוע, עם העקב למיכאל אוחנה, אוחנה דווקא במשחק טוב, נותן את זה לשוע, שוע מסתובב, בועט את זה, ואיזה הצלה ענקית של השוער. זה היה מאוד מאוד קרוב, והנה השריקה לסיום, המחצית הראשונה, 0-0, שוב פעם מרגישים את זה ברמה הזאת, קשה מאוד להגיע למצבים, קשה, ההגנה הרבה יותר טובה. בחלק ההתקפי אני לא מרגיש איזה שינוי, בעיקר בהגנתי. בני יהודה, כקבוצה של יוסי אבוקסיס, 0 בעיטות, מסתגרת חזק מאחורה, אנחנו שולטים יותר, בועטים יותר, בואו ננצח את זה, אני רוצה לעשות פה איזשהו שינוי, אני רוצה להעלות את אמיר עדי טיפה יותר למעלה, אולי זה ייתן ככה פוש לשחקנים. עכשיו גדיר, נותן את זה לסטאפ פיניש, מוסר את זה ימינה, כדור הזה לכיוון בית שיראי, בן חיים שם לא מצליח, זריאן עם הכדור, ערד עליו, אנחנו כבר בדקה 50, ערד חוטף את זה, אבל יש פה שריקה לעבירה, לא ברור לי איפה פה הייתה עבירה, בואו נראה את זה פעם נוספת, אופרי ערד, מנקה את זה, הייתה שם התנגשות, אבל לא יודע, אני לא ראיתי פה עבירה, אבל זו החלטה של השופט. דן מורי עם הכדור הזה, מגביע אותו. יופי של הרמה, אין שם אף אחד, גדיר וניצן, מציל אותנו, איזה שוער ענק, קרן לבני יהודה, הכדור הזה עולה, איזה יציאה רע של ניצן, וזו הצלה מהקו, חברים, וואו, כמה שזה היה קרוב, הנה עוד הרמה, וזה בחוץ, איזה דקות נהדרות של בני יהודה, שעלו למחצית השנייה כמו שצריך. להתקפה לאחר מכן, קונסטנטין עם הכדור, נותן את זה לאוחנה, מתאו סיניו, למנור, מנור עובר אחד, בועט את הכדור הזה, לידיים של השוער, יופי של פעולה של מנור. זה הזמן לחילוף חברים, בדקה 61, ארינגטון ייכנס במקומו של אוחנה, אוחנה מתעייף מאוד מאוד מהר. מגבו, למתאו סיניו, דקה 75, חייבים פה גול, תמיר עדי עם הכדור, לארינגטון, נגיעות ראשונות, שוע, אם אתה היה נהדרת באחד על אחד, וירדן שוע חברים, כובש את השער הראשון למשחק הזה, 14 דקות לסיום, איזה פעולה נהדרת, ארינגטון, על הנגיעות הראשונות שלו, מבשל, וירדן שוע עם הטיית בעיטה ענקית, משאיר את עצמו באחד על אחד, ולא מתבלבל, בוא נראה את זה פעם נוספת, לא איזה בישול גדול, אבל כמו שצריך, שוע עובר שם יפה ולא מתבלבל. לאחר מכן מגיע חילוף כפול, ורד וביטון נכנסים, מגבו ויאנקוביץ' בחוץ, 10 דקות לסיום. כדור זה הולך לעבר מנור, הוא לבד שם באגף, תראו כמה שחקנים כתומים, עושה את זה אחורה למתאו סיניו. שוב פעם ארינגטון, אותו תרגיל, שוע עם אותו תרגיל, הפעם זה קצת בורח לו, אבל נהדר. זה עבד פעם אחת, אין סיבה שזה לא יעבוד שוב פעם. ארינגטון, שוב פעם לשוע, מנור, כמעט ומאבד את זה, שוע עם הטיית בעיטה, פעם עם רגל שמאל, בועט את זה החוצה, אחלה של הזדמנות, והנה גם השריקה לסיום, חברים, אנחנו חוזרים לנצח, וזה 1-0, קטן אבל גדול וחשוב, זה היה בשיניים, זה בא בסוף המשחק, אבל העיקר שזה בא. מבחינת נתונים, בעטנו כפול, בעטנו 6 בעיטות, בני יהודה רק 3, שליטה בכדור, אותו דבר, הגיע לנו כאן ניצחון לדעתי, בני יהודה טיפה הסתגרו, אלא הם ככה שתי דקות טובות, מצב נייח ומקרן,
זה לא יותר מדי, זה באמת זה כלום. ירדן שועה כמובן המצטיין של המשחק הזה. בואו נראה מה קורה אצל היריבות. מכבי חיפה מנצחת 1-0 את הפועל חיפה בדרבי. מכבי נתניה מנצחת 1-0 את מכבי תל אביב, שהיא בעונה לא טובה. בואו נחפש את החזקות. הפועל באר שבע מפסידה 1-0 לכפר סבא, והפועל תל אביב מפסידה 1-0 לקריית שמונה. מכבי חיפה עולה למקום השני, וזה 5 הפרש. וואו, חבר'ה, העונה הזאת צמודה, צמודה, צמודה. חייבים להמשיך לנצח, אני לא מאבד פה נקודות. מבחינת העברות, קיבלנו הצעה של 8.5 מאחי נצרת הלוחנה, כמובן שאנחנו מסרבים, בסירבנו ל-12, לא נסכים לזה. המשחק השני, חבר'ה, לפרק הזה, הוא יהיה נגד הפועל תל אביב. איזה משחק קשה. הפועל תל אביב כבר השפילו אותנו בגביע, השפילו, השפילו, השפילו. הפעם הם באים לטדי, והמטרה היא לנקום ולנצח. שום דבר חוץ מניצחון, לא תיקו ולא זה משחק מטורף, לא יודע מה, רק ניצחון. בואו נעשה את זה. מבחינת הרכב, מנור סולומון, שועה, ינקוביץ', אוחנה, מטאוסיניו ואולסק, קונסטנטין, בן חיים, ארד, מגבו ובשר, כמובן, שניצן. זה ההרכב שלנו, מבחינת הפועל תל אביב. זיקרי, כהן, אלטמן, בואטנג, ביטון, גרופר, ביטון, רז שלמה, גוטליב, בלס ובקר בשער. דקה שישית, ביטון עם הכדור, נותן את זה לגרופר. בואטנג, מסתובב יפה, כהן, עובר שם את הרד וניצן במקום, מגיע למגבו. יופי של הצלה של ניצן. בקר מעיף את הכדור הזה למעלה, לעבר בואטנג שהוא כבר עייף יחסית, וגם כהן עייף. הרד שם, טועה, וואו, איזה טעות, אלטמן, בואי את הכדור הזה וזה בעמוד, וואו, כמה שזה היה קרוב. הפועל תל אביב באו לנצח את המשחק הזה, אין סיכוי שאנחנו נותנים להם את זה. מיכאל אוחנה עכשיו, 5 דקות לסיום המחצית הראשונה, ינקוביץ', למטאוסיניו, שמניף את הרגל, וואו, איזה שער חברים, איזה שער של מטאוסיניו, דווקא אחרי דקות טובות של הפועל תל אביב, עושה מה שצריך חברים, מטאוסיניו פשוט שחקן חשוב, חשוב, חשוב. מנהל את המשחק, שולח כדורים חכמים, ושצריך אותו, הוא גם כובש. איזה שער נהדר, חייבים לראות אותו פעם נוספת. מיכאל אוחנה נותן את זה ליאנקוביץ', משם מסתובב, נותן את זה ליאנקוביץ', מסדר לעצמו את הכדור, ואיזה כדור מושלם. איזה שער גדול. 5 דקות לסיום המחצית הראשונה. זיקרי, באגף שמאל, אוחנה בא לעשות הגנה. מחזיר את זה אחורה. הכדור הזה הולך לעבר לידור כהן, שבועט את זה, וזה מעל השער. עוד הזדמנות להפועל תל אביב, שבאו רעבים. דקה 43, ינקוביץ', נותן את זה למנור, שמתחיל עם הריצה קדימה. מנור, שולח שם את אוחנה נהדר. אוחנה רץ, האם נעשה פה 2-0 לפני המחצית? אוחנה בועט את זה! ויש שוער בשער חברים, אבל יופי של הזדמנות, השריקה תגיע כל רגע, הנה היא מגיעה. 1-0 לנו בסיום המחצית הראשונה, מטאוסיניו עם שער יפהפה. מבחינתי מחצית מאוד מאוד קשה, הפועל תל אביב הגיעו ליותר מדי מצבים, והיו מאוד קרובים לשער. כל קבוצה עם 3 בעיטות, אחוזי שליטה בכדור כמעט דומים. מבחינתי בואו נעלה לאותה מחצית, נכבוש עוד אחד, נעשה מה שצריך, רק יותר ריכוז בהגנה. זה לדעתי הפער. דקה 50, זיקרי עם הכדור. יפה מאוד, בן חיים חוטף את זה. ינקוביץ', נותן את זה לשועה. ירדן שועה עם הכדור. רץ לאט, נותן את זה למטאוסיניו. עטה יד בעיטה, מטאוסיניו מניף את הרגל וחברים, איזה חגיגה בצהוב שחור. מטאוסיניו חוגג פה על שחקני הפועל תל אביב. פשוט מושלם, איזה צמד של מטאוסיניו, פשוט נהדר, חייבים לראות את הגול הזה פעם נוספת. ירדן שועה עם הכדור, מטאוסיניו מצטרף יפה מאוד, נותן לו את הכדור, הטיית בעיטה אחת, ומסובב את הכדור הזה לפינה כמו שצריך. עכשיו ארינגטון, מוסר את זה למגבו, מגבו יופי של הטיה, מחזיר את זה לארינגטון, המצטיין של המשחק הזה, 2 שערים, נותן את זה לאוחנה, השופט שם מרים את הידיים לעבירה, וכן, אנחנו גם מקבלים את העבירה הזאת. לא יודע אם באמת היה פה משהו, צריך לראות את זה פעם נוספת, אבל מי אני שאתווכח. מטאוסיניו פה מוסר את הכדור, כן, יש פשוט דריכה על הרגל, כל הכבוד לשופט שורה את זה, לידור כהן עצבני מאוד, אבל השופט קבע. מיכאל אוחנה, 23 מטר, בועט את הכדור הזה, עובר את החומה, אבל ביתה לא טובה, לידיים של השוער, הלאה. עכשיו מגבו, דקה 60, נותן את זה למנור, בן הגיע לאוחנה, מיכאל אוחנה, שולח שם את ינקוביץ', יפה מאוד, עובר אחד, מרים את הכדור הזה לעבר מטאוסיניו שלא מצליח, וואו איזה הזדמנות, זה עדיין לא נגמר, ירדן שועה עם הכדור, למיכאל אוחנה, עושה שם את ההטייה, מקפיץ את הכדור הזה, לא טוב, הזדמנות מעניינת אבל לא באמת טובה, נקסט, מטאוסיניו, בכל מקום השחקן הזה, פשוט מדהים, נותן את זה למנור, יש לו שטח ויש לו את המהירות כמו שהוא אוהב, עכשיו מנור סולומון עם הכדור, שולח שם את שועה יפה מאוד, איזה כדור,
שועה, מחזיר את זה למנור, עוצר על החזה, מנסה לבעוט, אבל לא מצליח לייצר בעיטה, אבל איזה כדורגל יפה, איזה כדורים. ככה אני אוהב לראות את הקבוצה, ובאמת אני מרגיש שכל החלק ההתקפי שלי משתפר. כיף לראות את זה. ירדן שועה נותן את זה ליאנקוביץ'. ינקוביץ' נלחם שם עם הגוף. נותן את זה לשועה. שועה בנגיע לאוחנה, איזה כדור, ואוחנה מחטיא את זה, אני לא מאמין. וואו, איזה כדור, איזה הזדמנות. זה הזמן לחילוף, 14 דקות לסיום. מתאו סיניו ואוחנה בחוץ, ארינגטון וורד בפנים, שיהיה להם המון בהצלחה. דקה 85, זיקרי, עובר שם יפה. נותן את זה לביטון, איזה כדור נהדר לשלומי אזולאי, אחד על אחד, שלומי אזולאי, וואו, איתמר ניצן בהצלה ענקית. אולי נותן לנו פה עוד דקות של שקט, אולי מציל אותנו כאן, לא יודע, אבל ענק. עכשיו ינקוביץ' נותן את זה לארינגטון, איזה גליץ' גדול. הפועל תל אביב, עם המומנטום החיובי של הדקות האחרונות, שלומי אזולאי, אייזן, אלטמן, שולח עכשיו את שלומי אזולאי, יפה מאוד, ניצן, לא מצליח הפעם, ואיזה גול. קצת מאוחר מדי בשביל הפועל תל אביב, חצי דקה לסיום, בלי תוספת זמן אבל, אבל איזה כדורגל יפה של הפועל תל אביב, כל המשחק הם לא הופיעו, והנה אנחנו רואים אותם תוך 5 דקות, עושים שתי הזדמנויות של אחד על אחד, אם בראשון זה לא נכנס, בשני זה ייכנס, ההגנה שלנו קצת נרדמה, איזה כדור של אלטמן, פעם ניצן לא מצליח לעצור את זה, בוא נקווה שככה זה ייגמר. שתי דקות אחרונות, מנור נותן את זה למקבו, שולח שם את ינקוביץ', ינקוביץ', יש לו מהירות, מחזיר את זה אחורה למקבו, מרגיע טיפה את המשחק, מקבו מרים את זה, ומנור! מה קרה פה? אופסייד, בוא נראה, כן, פה ישתחרר הכדור, בהחלט אופסייד, אבל חברים, אנחנו ממשיכים לנצח, ואיזה נקמה מושלמת נגד הפועל תל אביב, מתאו סיניו, משחק ענק עם צמד שערים, אנחנו ננצח 2-1 את המשחק הזה, זה באמת צעד מאוד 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 חשוב לעבר האליפות, זה מה שצריך להיות, ככה אני רוצה לראות את הקבוצה, יפה מאוד. אנחנו בועטים 8 בעיטות מול 4 בלבד של הפועל תל אביב, ששתי בעיטות שלהם היו אחרי דקה 85, באמת שיחקנו כמו שצריך, היינו התקפיים, לחצנו, שטפנו את הדשא, אני שמח מזה, השליטה בכדור הייתה יחסית דומה, אבל בחלק ההתקפים היינו הרבה יותר טובים, כמובן חברים, כמובן שמתאו סיניו המצטיין, גם ירדן שועה מקבל ציון גבוה. מבחינת הקבוצות היריבות, בני יהודה 1-0 על מכבי נתניה, מכבי תל אביב ומכבי חיפה תיקו 0, זה טוב לנו. פועל חיפה 3-1 על בני סכנין, אשדוד 1-0 על חדרה, באר שבע מנצחת 1-0 את קריית שמונה, וכפר סבא 1-0 את מכבי פתח תקווה. וואו, מכבי חיפה ומכבי תל אביב, זה טוב לנו שזה נגמר בתיקו 0. אנחנו מגדילים את הפער ל-7 נקודות, גם ממכבי חיפה, גם מהפועל באר שבע, הכל עדיין פתוח חברים. בנוגע להעברות, אנחנו מקבלים ההצעה של קרוב ל-700,000 מאשדוד על איתמר ניצן, כמובן שלא נסכים, אנחנו מקבלים גם הצעה על דלויה, אבל אין לנו אפשרות לסרב, החוזה שלו נגמר, ביי ביי, צריך להביא מישהו מהנוער או משהו כזה. וזהו חברים, זה היה הפרק של היום, מקווה שנהנתם, כל מי שכאן, תנו לייק, תפרגנו לסרטון, תפרגנו לערוץ, יעזור לי ממש, תשתפו את זה לכמה שיותר אנשים, אני אוהב אתכם המון, תודה שצפיתם, נתראה בפרק הבא, יאללה ביי.